בוקר טוב דני, אז מה אתה יכול לספר על דייג בארץ ועל מכמורתנים בשמאל? אוקיי, בשביל להבין מה קורה צריך להבין את הרקע לכל המצב שספינות המכמורת בשנים האחרונות הפכו למרכז התעניינות ומרכז פעילות. מה שקורה שבשנים האחרונות חדרו מספר גופים, כשהבולט ביניהם היה החברה להגנת הטבע, ורצו ליצור רפורמה בניהול הדייג, כאשר בעצם מסביב התוכנית שלהם היה בעצם אג'נדה מאוד מאוד ברורה של סילוק ספינות הדייג או ספינות המכמורת מהים. ולצורך העניין הזה הם יצרו מעין מצב של, הם יצרו חברה שכל מטרתה הייתה להציג את המצב כמצב אקוטי, במצב של משבר, והדייג קורס בדג המכמורת. המציאות שונה לחלוטין. מה שקורה, הדג המכמורת מתקיים בארץ מלפני קום המדינה, ומשנות ה-80 עד היום, למעשה המאמץ הדייג, שזה דבר שאפשר לכמת אותו, וכמובן אין לנו זמן עכשיו להסביר את זה, מאמץ הדייג לא השתנה מאמצע שנות ה-80 ועד היום, והשלל גם כן לא השתנה. זאת אומרת שהתיאור המצב של היום, של קריסה, הוא למעשה לא נכון. אם הייתה קריסה, הייתה כבר צריכה לקרות לפני 20 ו-30 שנה, וזה לא קורה. וצריך להבין את המצב. אנשים מרשות שמורות הטבע, הם למעשה אנשים שהגיעו אל חקר הים וחקר הדייג רק בשנתיים, 3 האחרונות, או ב4 שנים האחרונות, והם יכולים לתת לך צילום מצב מסוים, ולהגיד שהמצב הזה הוא מצב משברי, מצב של קריסה, אבל קודם כל, אם המצב לא השתנה, צריך להבין מה זה קריסה. אם הייתה קריסה, כבר היה צריך לקרות, הייתה צריכה כבר לקרות לפני הרבה מאוד שנים. וצריך לראות שהמצב לא השתנה. וזה חשוב להבין, זה אפשר לכמת. החברה להגנת הטבע מתהדרת בכך שחוקרים רבים בדקו את הממצאים שלהם ואת הטענות שלהם וטענו שהן נכונות. צריך להבין, ואני מכיר את כל החוקרים שאמורים היו לבדוק את זה, או שנאמר שהם בדקו את זה, אף אחד מהם לא מבין בדייג. אחד הוא מומחה לאלמוגים, שני מומחה לביודיברסיטי, אחר לשמורות טבע, אבל הם לא אנשים שהתעסקו בדייג. וצריך להבין, בשביל להיות חוקר דגים ולהבין מה קורה בדייג, צריך להיות מומחה לענף עצמו. זה לא מספיק להיות חוקר של סטטיסטיקה או של אקולוגיה, צריך להבין בדייג, כי האדם הממוצע, הליימן, שלא מבין, בשבילו, כשאתה אומר לו שיש עלייה בשלל, הוא מבין שזה עלייה כי יש יותר דגים. יש ירידה בשלל, זה תוצאה מזה שיש פחות דגים, וזה לא המקרה. יכולים להיות, זה גם יכול להיות המקרה, אבל זה יכול להיות סיבות אחרות שגרמו לעלייה או לירידה, מאמץ דייג יותר קטן וכדומה. לכן צריך לנתח את הדברים בצורה הרבה יותר ברורה. ולכן מה שאני חושב, שעל מנת ליצור מדיניות חדשה, יש לעבוד בשיתוף פעולה עם הרצון הטוב של רשות שמורות הטבע, אבל לשתף דייגים ואנשים שמבינים בדייג, ולהראות לכם את הכיווניות של העבודה של רשות שמורות הטבע, היא בכך שכאשר הם יצרו את הקבוצה שלהם, הם למעשה מדרו את כל האנשים שמבינים בדייג, האנשים שמכירים דייג, מתוך
מתוך הקבוצה שלהם. כאילו שהם עם העובדות עלולים לשנות או לקלקל עם העובדות הנכונות את המסקנות הסופיות. לכן אני שוב אומר, יש מקום לשיפורים, כמובן, אבל שיפורים בתוך הבנה של המצב, הן של שיטות הדייג, הן של אולי מועדים קצרים של השבתה, אבל גם אם עושים השבתה, צריך לבדוק ולנטר אותה לכל אורך הדרך של זמן הניטור וגם של אחרי הניטור ולפני הניטור. כך שלדעת האם באמת לניטור יש איזושהי השפעה. והאזור שלנו, של מדינת ישראל, הוא סך הכל 190 קילומטר. מתוך ה-190 קילומטר בין ראש הנקרה לאשקלון זיקים, האזורים שבהם באמת ניתן לעבוד עם מכמורות הם יחסית די קטנים, כך שהאזורים האלה הם מאוד מאוד קטנים והם מושפעים מאוד מאוד מאזורים של שכנים. יש זליגה וכניסה של אוכלוסיות דגים, ולכן צריך מאוד יפה לשקול את ההמשך של הצעדים שאנחנו נוקטים. לצערנו אולי, בשנים האחרונות, מסיבות זרות ומוזרות לעצם הנושא, התחסל מחקר הדייג בארץ. יש קצת עוד מעקב, כי נשאר עוד בן אדם אחד באמת שבגבורה מנסה לשמור את הגחלת של קצת מחקר, קצת וידאו. אבל ההשקפה היא פשוטה, מכיוון שדייג הוא ענף מסחרי, כלכלי, אז מדינה לא צריכה לעסוק בו, היא לא צריכה לחקור אותו, צריך להשאיר אותו למשחק השוק, והשוק כבר ידאג לכל. זאת אומרת, יש לנו ענף הדייג, עדיין עובד, עדיין יש לו תפקיד כלכלי, עדיין כמובן הוא אחד השחקנים באקולוגיה של הים שלנו, אבל אין שום מחקר של ממש. האג'נדה של הממשלה בזמן האחרון, בשנים האחרונות, היא כזאת שאין לה צורך, מפני שאם שוק ישלוט בכל, ושוק יכוון את הכל, ושוק יווסת את הכל, אז למה מחקר? וזה מה שקורה. הייתה אצלנו תחנה לחקר הדייג לתפארת, עם שם בינלאומי יוצא מן הכלל, היה מחקר דייג רציני, וחוקרים שליוו את הדייג 10 שנים, כל זה מת. בישראל, כמו בכל ארץ אחרת, בכל אזור אקולוגי אחר, יש דינמיקה אופיינית מיוחדת שמקיפה בשחקנים שבה הם הדגים עצמם, הם התנאים האקלימיים ותנאים בים, סוג של קליינטים, כלומר סוג של דייגים, מה שהם מחפשים, הכלכלה של הדייג, כלומר באיזה מידה ובכמה ומתי ואיפה הדייג משתלם ואיפה הוא גם יכול לעבוד בהפסד. כל הדברים האלה ביחד קובעים את התנהלות של הדייגים בים, ובכל הממשק כולו, כל מה שאפשר לעשות, כל מה שאפשר לנהל, אי אפשר לנהל מערכות אקולוגיות. ודאי לא מערכת אקולוגית של דייג. מה שאפשר לנהל זה את הדייגים. זה דבר יחידי שאפשר לנהל. ורק בנקודת מבט הזאת צריך להסתכל על הבעיה.
אנחנו כבר מזמן הגענו למסקנה שבגלל האופי המיוחד של ענף הדייג בארץ והתנאים, ולמרות שאין הרבה דגים יחסית לאזורים אחרים, אבל יש הרבה מיני דגים, והיה צריך למצוא איזו דרך שיכולה לענות לצורך הממשק, לצורך שמירת על מלאי דגה. ואז אם אנחנו מתייחסים לדגה באזור שלנו, כאילו מין עוגה כזאת, אז היא לא גדלה, היא גדלה וקטנה, אבל בגבולות מסוימים, וצריך לחלק אותה. עכשיו ככה, את העוגה שגדלה וקטנה, אם נחלק ל50 ספינות, אז כל ספינה תתפוס פחות. זה גם בלי לחשוב אם יהיה דייג יתר או לא, אבל העוגה עצמה תתחלק ליותר לקוחות, ואז העבודה לא תהיה כדאית. ולכן הוחלט בזמנו שהמספר הפחות או יותר אובייקטיבי של ספינות וכדי לתפוס את כמות הדגים שניתן לתפוס בצורה כלכלית הוא בסביבת 30 ספינות מכמורת פלוס מינוס, יותר קטנות, יותר גדולות, אבל לא חשוב. ומאז אנחנו עובדים פחות או יותר בגבולות האלה, ומאז שלל דגים מכמורת בארץ עשרות שנים נשאר באותה מסגרת של משקל. מה שכן השתנה זה סוגי דגים. כי מה שקרה בינתיים נכנסים דגים בתעלת סואץ מים סוף, כי המים גם אצלנו מתחממים קצת, ולכן יש לנו תנאים טובים לדגי ים סוף, שהם רגילים למים יותר חמים. אז יש תנועת דגים מים סוף אלינו, ותנועת דגים מאיתנו, אני מתכוון תנועת מיני דגים, מאיתנו למערב ים התיכון, איפה שמים יותר קרירים. לדוגמה, בזמנים של שנות ה-50 ו-60, זב הים, או בקלה, כמו שזה נקרא בו בפי העם, היווה בין 30 ל-40% של שלל המכמורת. היום זה אורח די נדיר אצלנו. למה? כי בקלה זה למעשה דג אטלנטי. ועם התחממות המים הוא פשוט אמר לנו שלום, ורוב המלאי של בקלה הלך מערבה. ופינה מקום לדגים אחרים, דגים שבאו שוב מים סוף וכן הלאה. ככה שהדינמיקה היא רבה, וצריך להבין מה שקורה, ולכן המחקר שלנו חייב להיות רב צדדי, רב דיסציפלינרי, וגם פשוט מאוד חכם. צריכים להבין עם מה יש לנו עניין, ולא לנסות להעתיק תוצאות וגישות מימים אחרים או ממדינות אחרות אלינו. אנחנו צריכים להתאים את המחקר ואת הממשק במיוחד לתנאי הים והדייג והכלכלה והאנשים והתנאים האקלימיים אצלנו במזרח ים התיכון. התשובה לשאלה האם אפשר להשתמש בניסיון או בממשק מארצות אחרות בארץ, זה בתנאי שישנה עוד ארץ זהה לשלנו, וים זהה משלנו.
ודגים זהים משלנו, וזה לא קיים. זאת אומרת, אי אפשר. לכל מדינה ומדינה ולכל תנאי סביבה, סביבה ימית וגם סביבה אקלימית, לכל סוגים וכמויות של דגים, צריך לתת תשובה ממשקית מיוחדת, אין ברירה. Значит, природоохранные предприятия и Агападай все время обвиняют рыбаков, что они ловят... בחברה להגנת הסביבה כל הזמן מאשימים את הדייגים שהם דגים את הדגים הקטנים. אבל למעשה, בשביל הדייגים לא קיים מושג של דגים קטנים או גדולים, אלא דגים מסחריים ושאינם מסחריים. דגים לא מסחריים מתחלקים לשניים. 1. דגים מסחריים קטנים שטרם הגיעו לגודל מסחרי. 2. דגי פסולת שמזיקים לסביבה ואוכלים את ביצי הדגים המסחריים. является даже вредной и вредит промысловой рыбе и окружающей среде. А вся промысловая рыба, которая обитает... כל הדגה המסחרית, שסביבתה הטבעית מצויה לאורך חופי ישראל, נעה כתלות בטמפרטורת הזרמים לאורך צידו המזרחי של הים התיכון, למעלה או למטה, צפון ודרומה. לפיכך, אם ישראל לבדה אוסרת על דייג בשטחה, זה לא אומר ששכנותיה, לבנון, סוריה, מצרים וטורקיה, גם אוטומטית יאסרו על הדייג. במקרה זה, כל הדגים שלא נדוגו בשטחי ישראל, ינוע למעלה או למטה ושם יתפסו. לפיכך, הפסקת הדייג רלוונטית אך ורק אם כל המדינות השכנות באזור יחתמו על הסכם להפסקת הדייג לתקופה מסוימת. Которую мы не изловим в Израиле, она будет перемещаться либо вверх, либо вниз, которые также успешно будут эти страны облавливать. Поэтому закрытие моря только целесообразно только в том случае, если все страны одновременно подпишут конвенцию о закрытии моря. לפיכך, הפסקת הדייג רלוונטית, אך ורק אם כל המדינות השכנות באזור יחתמו על הסכם להפסקת הדייג לתקופה מסוימת. צריך להבין שהדגה לא נעה בכל שטח ה-12 מיל, אלא נודדת בשטחי ה-5 או 6 מיל. Такие вещи не изучены Министерством сельского хозяйства. И поэтому просто-напросто огульное введение 12... נתונים אלו לא נלמדו על ידי משרד החקלאות, לכן לקבוע אקראית את האיסור על הדייג לאורך שטח ה-12 מיל לא רציני ולא מדעי. מאחר ובמשך 20 השנים האחרונות משרד החקלאות לא ערך אף מחקר לגבי הדגה בישראל, הטענה הזאת לא רלוונטית. Поэтому их утверждение, что мало рыбы в Израиле, это не серьезно. 10 июля 2011 года Израиль определил свою экономическую зону, где он единолично имеет право использовать природные ресурсы и также ביורסורסים. ב-10 ליולי 2011, ישראל הגדירה לעצמה את גבולה הימי, בו רק לה מותר לנצל את המשאבים הטבעיים. שטח התחום שצורף לישראל, 30,787 קילומטר רבוע. 787 קילומטר קוואדרטים. אם להוסיף לזה עוד 4 פלוס 1,000 קילומטר רבוע של תחום ה-12 מיל, זה יוצא 35,000 קילומטר רבוע שטח ימי. שטחה של ישראל עצמה מהווה אך ורק 27,000 קילומטרים רבועים. משרד החקלאות צריך להבין שתעשיית הדגים קיבלה שטח הגדול יותר משטחה של ישראל, ולכן בשטח זה יש צורך בפיתוח תעשיית דייג במטרה להשמישו ולא לצמצמו ולהשמידו. И поэтому на этой площади необходимо
эту площадь необходимо использовать и рационально использовать рыбные запасы этой площади. Поэтому у них есть полная перспектива заняться развитием израильского рыболовства на этой территории, а не сокращать израильское рыболовство или уничтожать его. Поэтому я считаю, что комиссии и Агаф Адайг, и Министерство сельского хозяйства, אני חושב שדבר ראשון, על אגף הדייג ומשרד החקלאות להקים ועדה לשם פיתוח הדייג. בוועדה זו צריכים לשבת מומחים כדוגמת דוקטור מנחם בנימי ודוקטור דני גולני, וכן בעלי ספינות דייג בנמלי אשדוד, יפו וחיפה, ונציגי אגף הדייג ומשרד החקלאות. хозяева рыболовных судов из Яфа, из Аждода, из Хайфы, а также представители Агаф Адайг и Министерства сельского хозяйства. Только в этом случае совместными усилиями можно разработать такую программу развития израильского рыболовства, которая бы позволила сократить רק כך, במאמצים משותפים, ניתן יהיה לפתח תוכנית פיתוח לדייג הישראלי, שתאפשר ניצול מלא ויעיל של מצבור הדגים בשטח שישראל הגדירה כשלה. которую Израиль определил как свою исключительную экономическую зону.